היי חברים, כאן סוזי מ-Nature Tech, ואני רוצה להציג לכם היום את אירופוניק פרוט, מגדל הידרופוני מהמם לגידול של ירקות פירותיים, גם כמובן תבלינים וחסות, טליים, פרחים, מה שבא לכם, חוץ מירקות שורש ודברים גדולים מדי, שההיגיון פשוט אתם רואים שהמיכל לא יספיק להם. אז איך זה עובד? זה עובד בשיטת הטפטוף, יש לנו פה למטה מאגר, בתוך המאגר יושבת משאבה, המשאבה דוחפת את המים, וכאן פה בפנים אתם יכולים לראות יש ממטיר שמפזר את המים מהקומה העליונה דרך כל הקומות ואז בחזרה למאגר, שארית המים נאספת במאגר וחוזר חלילה נדחפת לראש המגדל. ככה לצמחים יש כל הזמן מים, דשן ואת התנאים שהם בעצם צריכים על מנת לגדול ולשגשג. במערכת הזאת אנחנו מגדלים עכשיו פלפלים, גמבות, פלפלים חריפים. בואו תראו אותם, את הפלפלים פה. תראו את הצבע הזה. וכמו שאמרתי, אפשר לגדל בזה שלל ירקות כמו מלפפונים. בואו תראו את המלפפונים כאן. מלפפונים, עגבניות, קישואים, חצילים, אפילו אבטיחים ומלונים. הכל אפשר. הכל אפשר לגדל באירופוניק. תראה את המלפפונים פה. אז מה עוד אני יכולה לספר לכם עליה? היא מיוצרת בקוריאה, איכותית מאוד. המערכת הזאת נופלת אצלי במרפסת כבר 10 שנים. מנקים אותה נורא בפשטות עם ספוג הפלא, סבון כלים, מוריד כמו קסם, כל לכלוך חיצוני, היא מאוד דקורטיבית, מעוצבת, בהחלפת צמחים פשוט מפרקים את הקומות, מוציאים את ההידרוטון, מוציאים שורשים, שוטפים ושוטלים מחדש את המחזור הבא. התחזוקה מאוד מאוד נוחה, אם אפשר לומר בכנות, אנחנו תמיד ממליצים לדשן, לאזן חומציות, אבל פה במקרה הזה כל מה שעשינו זה למלא מים ולדשן לפי העין, אוקיי? לא מדדנו שום דבר, לא חומציות ולא מוליכות, ואלו התוצאות. אז כמובן שמי שיעשה יותר יהיו לו תוצאות יותר טובות, אבל גם בלי זה אני ממש ממש אוהבת את המגדל הזה. אם יש לכם שאלות, תכתבו לנו כאן בתגובות. אנחנו כמובן עומדים לרשותכם בטלפון, במייל, באתר שלנו. מוזמנים להצטרף אלינו למשפחה. אנחנו כמובן נלווה אתכם לאורך כל הדרך, כל שאלה שתהיה לכם, אנחנו כאן כדי לעזור. ביי, בהצלחה.